סיכום הנקודות לשיעור מספר 58 בחלק י' ד' עמודים 1000 ז' 1000 ח'. נקודה ראשונה, ג' העליות של זעיר אנפין ליסוד עריך אנפין ואבא ואמא, יסוד אבא ואמא ועריך אנפין בשבת הם העלייה של זעיר אנפין למקומו בעולם הניקודים שהוא בשליש אמצעי דני דאג, שעל ידי כך יוכל לתקן את הקלקול שהיה בעולם הניקודים. נקודה הבאה, כדי להבין את התיקונים שעושה זעיר אנפין בעלייתו בשבת, מבדיל הרי הקדוש בג' סוגי מקיפים. בית מהם שהיו פנימים ויצאו למקיפים, והגימל שלא היו פנימיים, ועל ידי התיקון הזה של עליות בשבת ייכנסו לתוך המדרגה. נקודה הבאה, בעליות האלו של זעיר אנפין הוא צריך לעלות נהי חדשים מהשבירה, וזה על ידי התיקון של המקיפים מבחינה הגימל. נקודה הבאה, אגב כך הסביר לנו את בית המקיפים הראשונים שהיו במדרגה ויצאו, והם הנקראים מקיף חוזר. הראשון שבהם הוא אור של צמצום א', שהיה במדרגה ויצא בשל התיקון של מ' דצלם, והשני בסוד תפילין של ראש מתוך הערכה של המ' דצלם בבחינת חסדים עם המדרגה החמישית שהייתה אור פנימי שחלק ממנה יצא בסוד תפילין של ראש. מבחינת, רק רגע, הם נצא מבחינת חסדים עם המדרגה החמישית שחלק ממנה יצא בסוד מקיף שם תפילין של ראש. נקודה הבאה, כדי שזעיר אנפין יקבל בצורה נכונה בעליות בשבת מוחין אלו, צריך לקבל את תיקוני המחשבה בדומה לאותם תיקונים שקיבל עריך אנפין בזין תיקוני עתיק
שתיקן את הראש דרך. הוא מדגיש, הרי הקדוש, שהם צריכים להיות בהתאמה לזעיר אנפין. נקודה הבאה. עיקר חינוכו של החניך מגיל י' ג' עד כף הוא התיקוני מוכין שהם כנגד חגת נהי שכל המחשבה חייבת להיות על פיהם. עד כאן היום, תודה רבה.